שמדהים שומעים אותי? כן? מה שמדהים בסרט הזה זה שהוא 2011, ולמעשה יש עתידן שקוראים לו וויליאם גיבסון, שאומר שהעתיד כבר כאן, הוא פשוט לא מופץ מספיק טוב. ואני חושבת שזה הבסיס לכל מה שאנחנו מסתכלים עליו. חדשנות בעיניים שלי היא מבוססת על אנשים ועל הצרכים שלהם, ואני גם שמחה שזה ככה שיחה שהתפתחה יותר ויותר ויותר אנשים מדברים עליה. והפאנל הזה יבדוק ויבחן את האמירה הזאת. אנחנו ננהל ב-co-creation את הפאנל הזה ביחד דוקטור אסף עדי ממעבדות המחקר של IBM ואני, יחד עם פאנליסטים מדהימים שיחלקו איתנו את האמונה הזאת, איך למעשה בונים ויוצרים עולם קונקטיבי שהוא מבוסס מובייל, מבוסס אינטרנט, אבל קודם כל מסתכל על האדם ועל הצרכים שלו. הרעיון שלנו בפאנל, ובגלל זה ככה הציגו אתכם במהרה, זה שכל אחד יענה על השאלה הראשונה, אבל קודם כל קצת יציג את עצמו, כי אני חושבת שאנשים, אם אנחנו מדברים על אנשים, מציגים את עצמם בצורה הכי נאמנה למה שהם חושבים על עצמם, וחשוב שתכירו אותם כמו שהם חושבים. ואני אתחיל מהשאלה הראשונה, אני אפנה אותה לכל הפאנליסטים, אבל נתחיל ממך, צחי. השאלה היא, מהו החזון האישי שלך ושל החברה שלך סביב חדשנות ומודלים עסקיים חדשים או מתחדשים במבוסס אנשים? ואיך אתה רואה את זה מתוך איזשהו תהליך קדימה? אוקיי. אז קודם כל, אני צחי טולדו, אני מוביל את צוות האסטרטגיה בדיזייני תל אביב. הייתי מתחיל ככה, בדיזיינית אנחנו נוקטים בגישה שהיא מאוד human-centric, ומה זה אומר? כשאנחנו מסתכלים היום, הרבה פעמים אנחנו רואים שטכנולוגיה היא באמת מאפשרת הרבה דברים, אבל אנשים מוצאים את עצמם מאוד מתוסכלים, והטכנולוגיה במקום להעצים אנשים היא בעצם, היא חוסמת אותם ומוצאים את עצמם מתוסכלים במקום להיות מועצמים. אנחנו באים בגישה ששמה את האדם במרכז, וזה אומר שאנחנו לוקחים הכל משלב המחקר ועד לשלב היישום, ועושים את זה סביב הצרכים של האדם. זה אומר שאנחנו משתפים את המשתמשים שלנו כבר בשלבי המחקר, ואנחנו בעצם, אם דיברנו על co-creation, אז אנחנו עובדים יחד עם האנשים, גם בשלב המחקר כדי להבין את הצרכים שלהם, אבל גם אחר כך בשלב היישום באמצעות ולידציות וכולי. אני רוצה להוסיף פה עוד משהו לגבי מודלים עסקיים. אנחנו חושבים שהפיצוח הוא נמצא למצוא בעצם את החפיפה שבין המודל העסקי לצורך האנושי. כלומר, אם נצליח להבין את הצרכן ובאמת את הצרכים האמיתיים שלו, למצוא איפה יש חפיפה בין זה לבין פוטנציאל עסקי, זה באמת אותו sweet spot שבו אנחנו נוכל סביבו לבנות איזשהו מודל עסקי שהוא יהיה באמת sustainable ויביא הרבה מאוד ערך גם למשתמש וגם לחברה שעבורה אנחנו נותנים את השירותים. אבל לפעמים זה מוקד הבעיה, לא? שהצרכים של האדם והצרכים של העסק לא בהכרח נפגשים. ואז אולי זאת הסיבה שבגללה העסקים לא חושבים קודם אנשים, אלא רק שמים את זה במצגות יפה של תוכניות העבודה, ובסוף חושבים על עצמם קודם. אני לא מסכים עם זה בכלל. ואני אסביר למה. אני חושב שתמיד יש צורך של בן אדם, ואנחנו תמיד יכולים למצוא את החפיפה. אני חושב יותר מזה. אם אנחנו מייצרים איזשהו שירות או מוצר או חוויה עבור משתמש שהיא לא נובעת ממקום של באמת צורך אמיתי, אז אנחנו לא נזכה בלב הלקוח. אנחנו נציע לו משהו שהוא לא רלוונטי עבורו, והוא פשוט לא ישתמש בזה. אוקיי, אורי? אני אורי לברון, ואני רוצה להסכים עם זוהר. אני אתחיל בזה. מה חשוב להסכים איתי? מאוד חשוב. אני משלב, התחלתי בעצם כאיש קריאיטיב, והייתי מנהל קריאיטיב ושותף בפרסום אדלר חומסקי, עברתי לעולם הדיגיטל, לעולם האסטרטגיה, ואני יוצר תוכן, סדרה מדרשה, ספרים. וזה בעצם, היום אני מלווה ארגונים מגוגל ודרך עוד הרבה מאוד ארגונים אחרים, באמת בשאלה מה הם צריכים לעשות היום בשביל להתמודד עם עידן של, עידן טכנולוגי, דיגיטלי, עידן מחובר, ובעצם
הדבר המרכזי שאני חושב שכל ארגון היום מתמודד איתו זה שהמרחק בין המוצר והמותג התקצר כמעט לאפס. היום אין כמעט משמעות, או בוודאי שבשנים הקרובות, המשמעות של מותג שעומד בפני עצמו לא תהיה גדולה, והשאלה מה עושים. הביג פור, ארבעת המותגים שאנחנו הכי הרבה מדברים עליהם, אמזון, אפל, גוגל ופייסבוק, גדלו כמעט בלי פרסום. הם לא בנו מותג, הם בנו מוצר. ואז בעצם העבודה, כשאתה נמצא עם לקוחות כאלה, איך אתה, האתגר היחיד הוא איך אתה מועיל, הופך את עצמך למועיל עבור הלקוח שלך, ויש בעצם שלוש רמות, הרמה האידיאלית זה לשנות המוצר, או ליצור איזשהו מוצר, זה כמובן הכי קשה, אבל הרבה מאוד ארגונים עושים את זה, פיצה דומינוז, עם כל הדיבורים שלנו על המהלכים הדיגיטליים שהם עשו, בסופו של דבר ב-2009 הם הפכו לגמרי את המוצר שלהם, הם שינו לחלוטין את פס הייצור, את הטעמים, את הכל, ככה הם חזרו לתודעה, אז דבר ראשון זה לשנות המוצר, who you should be. הדבר היותר קל זה what you should do, שזה בעיקר לשנות שירות, להגיע ללקוח, לדעת איפה למצוא אותו, איך להתייחס אליו ומה לתת לו. הדבר שהוא בעצם הכי קל, אבל לא תמיד הכי מועיל, זה what you should say. זאת אומרת, זה what you should be, what you should do, ו-what you should say, במובן של איך אני הופך, לא סתם לספר סיפורים, כי נגמר העניין הזה של קמפיינים טובים למוצרים לא טובים, אלא איזה חלק במוצר שלי אני יודע להבליט לאיזה קהל ומתי, מה הרגע הנכון, שוב, רק כדי להפוך מועיל עבורו. הרמת לי. אלן, אני אדס, אני מייסדת ומנכ"לית בתוכנה שנקרא מינט, Marketing Innovation Technology. אני חושבת שאני אסביר את החזון של החברה דרך הסיבה של למה היא הוקמה בעצם. אז מינט זה בית תוכנה שמפתח מוצרים, brand utilities אנחנו קוראים להם, יותר מסתם אפליקציות, כי אנחנו שמים דגש על הצד השימושי, על החלק השימושי בתוך המוצר, ותכף דיברתם על זה שניכם, אבל על באמת לתת ערך אמיתי. אבל שהוא לא בית תוכנה קלאסי, כי הוא למעשה חלק, יושב בתוך קבוצת פובליסיס, הוא קם בתוך קבוצה שמחזיקה בעיקר סוכניות פרסום, מדיה, תוכן, ואיזושהי חיה די חדשנית, זה היה מין דוגמה לפני 4 שנים, של למה להקים בעצם בית תוכנה שמתמחה ביצירת פתרונות טכנולוגיים מורכבים, ולא פתרונות קמפייניאליים דיגיטליים, אלא ממש מוצרים, כמו שהוסבר כאן לפניי, ולמה להקים כזאת חיה בתוך קבוצת סוכניות פרסום, ובאמת זה ישב על אותו נרב שאמר שעולם הפרסום או השיווק, כמו שאנחנו מכירים אותו, או הדרך לכבוש את לב הצרכן, היא כבר לא דרך בניית המותג, או איזה שהם מסרים קריאיטיביים ככל שיהיו, אלא באמת לחפש את ה-added value, לתת לו ערך אמיתי, לייצר עבורו איזשהו פתרון שהוא win, הערך האמיתי לא חייב להיות כסף או מתנות חזרה, זה יכול להיות חוויה, שירות, הנגשה של דברים חדשים, לתת לו איזשהו ווין אמיתי, אבל בו בזמן לשמור גם לקבל איזשהו ווין כמותג בעצמנו. כן? הפכת להיות לאומנית סטורי טלינג ב4 שנים האלה. נכון. כי דיברת את ההצגה שלך לשאלה, שזה משהו שקורה נראה לי רק כשיושבים בתוך בית כזה כמו פובליסיס, שהוא בית שמספר סיפורים. שאלתי את עצמי אם תשימי לב לזה. שמתי לב. אז כן, השאלה, וחיברתי את זה ביחד. זה בא לי עכשיו, אגב. אז כן, אז אני באמת חיה די שונה בתוך העולמות האלה, כי אני באה מעולמות טכנולוגיים, הארדקור טכנולוגיה, ונמצאת בתוך עולם שמדבר יותר צרכן ואסטרטגיה ושיווק, ובאמת מה שעשינו ב4 שנים האלה זה לנסות לייצר את הבלנד החכם הזה שיודע לשלב גם תובנות צרכניות, גם שפה תקשורתית קריאטיבית, גם היכרות מעמיקה עם המותג, עם הפיין פוינטס שלו, עם ההזדמנויות, עם החסרונות, עם הצרכנים שלו, מה הם צריכים, מה באמת יכול לתת להם ערך, אבל גם היכרות והבנה מאוד מאוד מעמיקה של טכנולוגיה, ואת כל זה ביחד לחבר כדי לייצר ערך אמיתי,
לשני הצדדים, כי אנחנו קל לדבר ולהגיד, אוקיי, בוא נייצר ערך לצרכן, אבל הערך חייב להיות לשני הצדדים, כי מהצד השני יש את המותג שכשבונה utilities ומייצר מוצרים חדשים או מנועי צמיחה כאלו או אחרים שבעצם הטכנולוגיה היא enabler שלהם, מותג צריך להשקיע הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד משאבים, הרבה מאוד, זה עולם אחר שהם מותגים לא היו בו קודם. לא מדובר על נוכחות דיגיטלית באתר או באפליקציה, אלא מדובר באמת על איזה שהם מוצרים חדשים שמבדלים את המותג ונותנים ערך. ואם זה, המותג לא יקבל ערך בעצמו, אז זה לא משהו שיכול להתקיים. אז אני חושבת שה-win-win principle הוא הסיפור פה. טוב, אני אמשיך באותו קו של לחבר את ה... בעצם אני נורית בלום, אני מקבוצת שטראוס. אני אחראית על פיתוח של עסקים דיגיטליים חדשים לקבוצה. אני חושבת שזה מאוד מראה על הגישה של החברה של שטראוס לעולם הזה, כי אנחנו מבינים שבאמת אותו שיבוש שקרה בעולמות אחרים מגיע לעולם המזון, ואנחנו צריכים להתחיל לחשוב קצת אחרת על הדברים. אני חושבת שזה מאוד לא טריוויאלי בהמשך למה שאורי אמר ולמה שהדס אמרה. אנחנו חברה יצרנית שמייצרת מוצרים, ולהתחיל לחשוב לא דרך המוצרים או דרך הקטגוריות שלנו, אלא לבוא בחשיבה מהצרכן ומהחוויה שאנחנו רוצים לתת לו, זה סוג של חשיבה מאוד מאוד חדשה בשטראוס ובעולם של חברות יצרניות, גם אם היא פחות חדשה בתעשיות אחרות. ואנחנו מאמינים, זאת אומרת, חלק מהשינוי שאני מובילה היום, זה באמת להתחיל לצאת מהצרכן, מהצרכים שלו, להתחיל לתת ערך שהוא מעל המוצרים שלנו. זאת אומרת, לא רק למכור את אותם מוצרים, כי אנחנו נמשיך, אנחנו בסוף חברת מזון, אנחנו נצטרך להמשיך למכור מוצרי מזון מעולים. השאלה אבל איך אנחנו מייצרים את אותו added value, את אותה חוויה, את אותו ערך שאפשר לתת שהוא מעבר לזה, ובשנים האחרונות התחלנו לעבוד בזה יותר ויותר, כשהאקסטרים יהיה באמת להתחיל לבנות ממש מודלים שהם אחרים לגמרי, שמתבססים אולי לא רק על מוצרים אלא גם על שירותים, שזאת חשיבה שוב עבור חברת מזון, חשיבה מאוד מאוד שונה. אוקיי, אז כולכם דיברתם פה על הבנת האדם, הצרכן במרכז, הבנת הקהל ומה הוא רוצה. ה-Holy Grail של כל הסיפור הזה זה בסופו של דבר segment of one, הצרכן הבודד. איך חברות יכולות לייצר ערך לאותו צרכן בודד? אורי. זו שאלה רק למורית. אנחנו מדברים על פרסונליזציה, שהיא אחת המילים הכי אהובות בחדרי ישיבות. אותי דווקא מאוד מפחידה פרסונליזציה. יש קו מאוד מאוד דק שנקרא, סת' גודין קורא לו permission marketing. זה המקום שבו הצרכן נותן לי רשות להכיר אותו ולדעת מהו. זאת אומרת, אם אני אבא לתינוק בן שנה וחיפשתי פעם אחת, כתבתי שאני מעוניין בתחליף מזון לתינוקות, אל תרדפו אותי עכשיו חצי שנה עם מודעות למוצרי תינוקות, זה לא פרסונליזציה. רוצה להוסיף לך משהו קטן ששמעתי, אני לפחות שמעתי אותה, המושג הזה פעם ראשונה בכנס שהייתי בו בניו יורק, שקוראים לו דארק דאטה. שזה למעשה הדאטה שאנחנו באופן טבעי לא משתפים בשום מקום, וגם אם פייסבוק הייתה מאוד רוצה, או גוגל הייתה מאוד רוצה, היא כנראה לא הייתה יודעת להסיק עלינו. ומי שכן נגיש לדאטה הזאת, זה מי שעובד מולנו בדיירקט, באינטימיות ובלויאליות לאורך זמן, ופתאום הוא נחשף לפאטרנים שקורים לאורך זמן, נגיד זה מאוד טריוויאלי לראות את זה בעולם הבנקאות, ואז הדאטה הזאת מותר להשתמש בה, על פי מה שאמרו באותו כנס, רק כשאנחנו מקבלים את הרישיון לפעול על הדאטה הזאת, כשיש אמון מאוד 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 גבוה בין הצרכן לבין המותג. כשאני, אם אני נותן לך רשות או אם אני מזמין אותך, תהיה פרסונלי. 78%, אני זורק מספרים אמיתיים דרך אגב, למרות ש-78% מהסטטיסטיקות שנמצאות בכאלה פאנלים מומצאות, במקרה הזה זה אמיתי, 78% מהאימהות לתינוקות, אומרות שהן מוכנות לקבל אינפורמציה על מוצרי תינוקות, בזמן שהן רואות וידאוים על how to של עזרה, התינוק לא נרדם בלילה, דברו איתי אז, כי באותו רגע אני כזאת. אבל כל אחד מאיתנו הוא אדם שונה בכל שעה משעות היום, בכל התפקודים שלו, יש לנו צרכים אחרים,
ואת הפרסונליזציה האמיתית, תנו לי לבנות לעצמי. המכשיר טלפון שלי הוא הכי פרסונלי שיש. אני חושב שזה הולך וקורה באמזון, וכשאני נכנס לאמזון, אני מוכן שתהיו פרסונליים איתי. זה חוסך לי זמן, זה מועיל לי שוב לדבר על ערך, טלוויזיה, קופסאות, מ-YES ועד הסטרימרים, פרטנר TV, ככל שהוא יכיר אותי יותר טוב, אני אקבל את זה, כי הוא שלי, כי הוא נותן לי ערך. אבל פרסונליזציה בסופו של דבר צריכה להיות מלווה באינטנט. אם לי יש כוונה, אם אני באתי מיוזמתי להתעניין ברכב, תנו לי אז את ההתאמה הכי טובה. אז בעולם המוצרים, אני חושבת שוב, שטראוס, בגלל שהיא חברה שיחסית רחוקה מהצרכן, המחירה נעשית באמצעות קמעונאים, אז אפילו ברמה הבסיסית של פרסונליזציה, במסרים השיווקיים שלנו ובכל הדרך שבה אנחנו פונים אל צרכנים, יש לנו הרבה דרך לעשות, שאותה אנחנו גם באמת עושים כבר, וסגרנו חלק מהפערים, ביכולת בכלל להצליח לפנות לאנשים בצורה יותר סיגמנטיאלית, אפילו עוד לא פרסונלית. ובלהכיר אותם בדיוק. אבל אני חושבת שבאמת האתגר הגדול יותר הוא האתגר המוצרי, כי בסוף אנשים רגילים לחוויות מאוד פרסונליות היום בכל העולמות האחרים, וזה היה הבסיס ייחוס שלהם. זאת אומרת, הם רוצים שגם ברמת המוצר בסוף אני אקבל את היוגורט שלי בצורה מאוד מסוימת. אני חייבת להיכנס לעוד איזשהו רובד שאותי, ופה באמת יש אתגר יצורי שהוא אתגר לא מבוטל בכלל. אני חושבת שאם נכנסים לדיון קצת יותר פילוסופי של מה זה פרסונליזציה, כי בסוף אם אני רוצה רק מה שאני רוצה, אז מה היתרון של כל חברה שתעשה את מה שאני רוצה בדיוק? זאת אומרת, איפה יהיה העד של החברות? ואני חושבת שמשהו שאני מתחילה להבין, זה באמת, אני רוצה שיגלו לי דברים שאני לא יודעת שהם פרסונליים עבורי. זאת אומרת, אני חושבת שזה חלק מהאתגר של חברות היום, להצליח להביא אליי מוצרים ושירותים. Discoverability. בדיוק, שאני לאו דווקא הייתי מגיעה אליהם לבד, ולאו דווקא הייתי יודעת להגיד שזה הפרסונלי של נורית. אבל כשאני אראה את זה, וכשילמדו עליי וידעו להתאים לי בעצם את הדברים שלי, אז זה יהיה, המיקס הזה, זאת תהיה הפרסונליזציה האמיתית בעיניי. קצת קשור למה שאורי אמר. רגע, לקחנו את כל הטעמים שהצעתם לנו, הרבבנו אותם לטעם אחד ממש דוחה. חזרנו למילקי ישן. אני דווקא הסתכלתי על זה במבט פחות ציני, אלא דווקא מה שאתה אמרת, זה שאם חברת מזון תדע, על בסיס המידע שאני מספקת לה, לעזור לי לגלות, אני הכי גרועה בזה בעולם, הולכת באותם אייז, תמיד לוקחת את אותם מוצרים, ומתבייסת על זה שיש לי חר הטעם קולינרי, ואני לא יודעת לקחת מוצרים חדשים, חברת מזון למעשה יכולה לקבל את הרישיון, לפעול על הדייטה שלי, כי היא תגלה לי, דברים, שלא הכרתי, ואז יש לה ערך מאוד גדול בפרסונליות של הגילוי הזה. נכון? בדיוק. טוב. שאלה להדס ולצחי. איך אנחנו יכולים למנף את העולם הדיגיטלי, לייצר ערך בעולם הפיזי ולהפך? שאלה מורכבת, וכשאני מסתכלת על זה אני אומרת, digital is dead. העולם הדיגיטלי והעולם הפיזי מחוברים בעצם זה שאנחנו מחזיקים את הסלולר שמאחד את שני העולמות, ואיך למעשה יכול להיות co-creation ביניהם? אז אני חושבת שזה מעניין, אם אני אקח רגע 5 שנים אחורה, אני רוצה רגע לדבר על היתרונות והחסרונות, ואני אקח רגע 5 שנים אחורה, שדיברו על בעולמות של סינגל סיינון של יוזר, שאם עכשיו צרכן מגיע אליי לפלטפורמות הדיגיטליות שלי כמותג, אז זה לא משנה אם הוא נכנס באפליקציה, או יתקשר לשירות צרכנים, או נכנס דרך האתר, ברגע שיהיה לו לוגין אחד, ברגע שהוא נכנס, שאני זהה מי הוא, ושאני אוכל לדעת איך להמשיך את השיחה איתו. זה הלך והמשיך בעולמות של להמשיך לתת לצרכן לעבור בצורה שהיא סימלס מפלטפורמה דיגיטלית אחת לאחרת. התחלתי לראות את הסרט בטאבלט, עברתי לטלוויזיה, אני יכולה להמשיך מאותה נקודה וכו' וכו'. ובעצם דובר על הנושא הזה של הסינגל סיינון שאומר, בואו נזהה את הצרכן בכל הפלטפורמות הדיגיטליות וניתן לו חוויה שהיא טובה יותר, כי היא לא משנה דרך איפה הוא הגיע, אני אתן לו את היכולת להמשיך, ואני כבר כל מה שידע, אפרופו הדאטה והפרסונליזציה, כל מה שלמדתי עליו אני יכולה להשתמש בכל אחת מהפלטפורמות. היום, וזה כבר יותר מהיום, זה כבר הרבה מאוד זמן, מדברים על חוויה של סינגל סיינון שמחוברת גם עם
העולם הפיזי. זאת אומרת שהחוויה הזאת תהיה סימלס לצרכן, בין אם הוא דרך אצלי עכשיו ברצפת המחירה, או המשיך את הפעילות אחר כך באתר האי-קומרס שלי, או התקשר לשירות לקוחות וכל הגלגל הזה וחוזר. זה לא הסינגל סיינון? אני חושבת שכן. אני חושבת שכן. בסוף זה האמצעי, אבל כל הבקאנד מאחורה שיודע לחבר. יש הרבה מאוד טכנולוגיה שצריכה להיות מעורבת, אבל כן, בהחלט זה יכול להיפטר ברמה הזאת של הסמארטפונים שנמצאים איתנו, גם כשאנחנו במרחב הפיזי. אבל זה בעצם איך לחבר את כל המידע שאנחנו אוספים, את כל הפעולות שהיוזר עושה, ובצורה מאוד מאוד חכמה, להגיש לו בזמן שהוא רוצה את מה שהוא צריך, או אולי הוא לא יודע וצריך, ולא משנה איפה הוא נמצא, איפה הוא נמצא אצלי. עם זאת, אני חושבת, יש, אולי לפני שאני אגיד רגע את מה אני חושבת שצריך כן לשמר עדיין בהפרדה מוחלטת בין המרחב הפיזי לדיגיטלי, אני רק אגיד דבר נוסף שמדבר, שלא לכולם יש רצפת מחירה. נורית למשל דיברה על זה בהקשר של שטראוס. יש כאלה שאין להם רצפת מחירה, והדרך שלהם להתחבר לעולם הפיזי, זה צריכה להיות קצת יותר מתוחכמת. למשל, כמו באמת מה שקורה בשטראוס פלוס, ביכולת לעקוף את הקימונאי ולדעת מה הצרכן, מתי הוא נמצא בסופר ומה הוא קנה. יש כאלה אגב שיש להם רצפות מחירה כמו תחנות הדלק, ויש להם מיליוני טרנזקציות ביום, והם לא מכירים את מי שנכנס ומי שיוצא. ויש כאלה שגם יש להם וגם הם מכירים, אבל הם לא באמת יודעים מה לעשות עם המידע. אז צריך לדעת איך לחבר, בין אם זה הטכנולוגיה, שלפעמים היא באמת היכולת לעקוף בעיות, כמו ברגע שאין לך את הרצפת מחירה, או כשיש לך ואתה צריך להכיר את הצרכנים, אבל בסוף חשוב לחבר את זה, בין אם יש לך את הנגישות לזה או לא, כדי שתוכל לתת חוויה אמיתית וערך אמיתי לצרכן. אבל כמו שאמרתי, אני כן חושבת שצריך לבדל ועדיין להשאיר איזשהו בידול, לדעתי לפחות, בין החוויה בעולם במרחב הפיזי למרחב הדיגיטלי. כי בסוף לכל אחד יש גם יתרונות מובהקים. כי ברור שבעולמות האי-קומרס חוויה של המרחב הדיגיטלי זה היכולת שלי להיכנס בשתיים בלילה להזמין ולעשות את זה עם פיג'אמה. או בהקשר למה שאת אמרת קודם, להגיע, לחפש מוצר בצורה הרבה יותר קלה. אני לא צריכה לעבור את כל המסדרונות בסופר, אני יכולה פשוט לחפש אותו לפי השם שלו. ויותר מזה, אני יכולה לקבל את הדירוג שלו, את ההמלצות שכתבו לו, לראות מה כתבו משפיענים או מיקרו משפיענים על המוצר הזה, לקבל עליו הרבה יותר מידע. ובאותו אופן, זה במרחב הדיגיטלי, במרחב הפיזי, אין תחליף ללחוש, אם מאפרים אותך ואתה רואה את זה בדיגיטל, או שבאמת יפרו אותך לפנים, או שאת מודדת סמלה ואת, אם את מודדת אותה במרחב הפיזי, אין תחליף למרחב הפיזי, וגם את זה צריך לשמר. אני מאוד מסכים עם כל מה שאמרת. כמה דברים שכן הייתי רוצה להוסיף. אחד, זה ההפרדה והחשיבה בנפרד, זאת אומרת, שכמו שאת אומרת, זה כבר לא נעשה. החשיבה מצד אחד על הערוץ הפיזי והערוץ הדיגיטלי. היום כולנו חושבים בצורה של אומני צ'אנל, וכמובן, זה היום באמת בסיסי. וזה חשוב לציין שמבחינת הלקוח הוא אדיש. הוא אדיש לגמרי. אנחנו רואים יותר ויותר שככל שהטכנולוגיה גם מתקדמת, הלקוח בכלל לא שם לב שהוא מחליף ערוצים, וכמובן שככל שיהיו יותר ממשקים, הוא לפעמים לא מודע בכלל לזה שהוא בערוץ הדיגיטלי, והוא עובר לערוץ הפיזי וכו'. מבחינתנו, בתור אלה שמעניקים את השירות או המוצר, מבחינה אופרטיבית יש לזה משמעות, ומבחינת הלקוח זה ממש לא משנה, הוא מצפה לחוויה שהיא סימלס והיא המשכית, הוא מצפה שיכירו אותו, הוא מצפה לפרסונליזציה וכו'. אולי בעצם התשובה מסתכמת במילה אחת. איך עושים את זה? מבוסס צורך. אם נזהה צורך, למעשה נדע מה החיבורים שצריכים להיות בין המרחב הדיגיטלי והמרחב הפיזי. וזה יסכם את איך אנחנו צריכים לעבוד. אני חושב שזה גם צורך, אבל אני חושב שיותר מזה, יש פה הזדמנות נורא גדולה לזקק את הטוב ביותר שאנחנו יכולים למצות מכל אחד מהערוצים. כלומר, אם הדיגיטל נותן לנו את הנושא של הפרסונליזציה, כשאנחנו כבר מגיעים לערוץ הפיזי, אנחנו כבר מכירים את הלקוח, אנחנו לא צריכים לבזבז את המשאבים שלנו על להכיר את הטעמים שלו, את העדפות וכולי, אנחנו יכולים לרכז את כל המשאבים שלנו לכל אותם דברים, די כמו שאמרת, שהם באמת ייחודיים לערוץ הפיזי. שזה אומר באמת מגע, זה אומר חלל, זה אומר חיזוק הקשר האישי, כמובן, הקשר האישי הבלתי אמצעי, הישיר, וכמובן גם חשוב לזכור, העצמת המותג
באמצעות החלל הפיזי, שזה משהו שונה לחלוטין. זה הדברים, אני חושב, בעיקר. אוקיי, אז תודה. הזמן רץ, אנחנו נהנים, אז אולי שאלה אחרונה לכולם, קצרה. התחלנו את הפאנל הזה בסרטון מ-2011, 6 שנים אחורה. בואו נלך 7 שנים קדימה. איך ייראה העולם? איך ייראה העולם הדיגיטלי והפיזי? אני חושבת שנחיה בעולם הרבה יותר אוטומטי. זאת אומרת, קצת כל העולם באמת של הצ'טבוטים והאסיסטנטים, בעצם ישנו את הדרך שבה אנחנו חיים. אפרופו פרסונליזציה, הכל יהיה הרבה יותר מותאם אלינו, הכל יהיה הרבה יותר אוטומטי, המידע יגיע אלינו במקום שאנחנו נצטרך לחפש אותו, מישהו יבוא ויעשה לנו איזשהו גיידנס כזה לחיים שלנו. יהיה לנו יותר קל. ויהיה לנו הרבה יותר קל, אין ספק. מי יודע מה אלה זה? למרות שזה לא הרבה זמן, כאילו 20-25, 7 שנים קדימה, למרות שזה בשנים של כלב. התקדמות מטאורית. אני חושבת שלנו יש הרבה מאוד יכולת להשפיע על איזה באמת דברים יתפסו ואיך, מה ישנה תרבותית ההתנהגות, אבל אם אני צריכה לבחור דבר אחד, אז אני חושבת שזה באמת השקיפות של אותו דאטה שנאגר על כולנו. אני חושבת שנלך עם איזשהו כרטיס ביקור דיגיטלי, נגיע לרעיון עבודה, ובעצם כבר לא תהיה תחושת בטן, לא יהיה דבר כזה רושם ראשוני שמבוסס על אינטואיציה, הכל יהיה כאילו איזשהו רקורד דיגיטלי כזה שהולך איתנו לאורך הדרך, שזה נורא והיום. אני חושב שיש משפט מאוד יפה שאומר ש-AI, Artificial Intelligence, זה היצירה המשמעותית האחרונה שהאנושות תעשה. מאותו רגע, Artificial Intelligence יתחיל לעבוד, אני חושב שעוד 7 שנים אנחנו נחווה את זה, חצי מהאנשים שנמצאים פה כבר לא יעבדו במקצוע שלהם, חצי מהמותגים שאנחנו מכירים, אני מדבר על 7 שנים. חצי מהעולם יהיה רובוט. חצי מהעולם יהיה רובוט, לא נבוא בכלל. דווקא, אורי, כאן מישהו אמר משהו נורא יפה, זה שכנראה בעתיד לא המחשבים יחליפו אותנו, אלא אנשים שיודעים לעבוד טוב יותר עם מחשבים, אז תחשבו על זה. נכון, וגם זה ייגמר. דרך אגב, מישהו שאל אותי לפני כמה זמן אם את הסדרה המדרשה יוכל ליצור רובוט, התשובה היא 100% כן. הוא גם כנראה עשה עבודה יותר טובה, זה ייקח כמה שנים, אבל זה יקרה. אוגילבי פרסמו לו מזמן מודעה לקופי רייטרים שכותבים טקסטים לצ'טבוט. אוקיי? וזה כבר מודעה בת שנה. אז אנחנו ננסה להילחם על מעמדנו בעידן שבו המכונה תלך ותעשה עבודה יותר טובה מאיתנו. אני חושב שקשה מאוד לחזות 7 שנים קדימה. יש דווקא, אני לא לגמרי מסכים עם הנושא הזה, יש ביל גייטס, יש לו איזה ציטוט כזה שהוא אומר שאנחנו תמיד מעריכים יתר על המידה את כמה נתקדם באנושות בעוד 10 שנים, ולא מעריכים מספיק כמה נתקדם בעוד 2. לא, הוא אומר, נכון, יתר על המידה ב-10 שנים. ואין לנו שום מושג להבין מה יקרה בעוד 10 שנים. משהו אחד שאני כן חושב שאנחנו יודעים די בוודאות. היום אני חושב שאחד הדברים הכי משמעותיים שיקרו בעוד 7 שנים, זה טשטוש מאוד מאוד משמעותי בגבולות בין הווירטואלי לפיזי. היום יש לנו בעצם 2 חלונות עיקריים, שזה הטלפון והמחשב שלנו, שמקשרים אותנו לעולם הווירטואלי. אנחנו רואים היום זה מתחיל ב-voice, אולי קצת שעון, אבל הנושא הזה של הממשק בכל מקום, אפרופו IoT ועוד נושאים שדיברו עליהם היום, אין לי ספק שבעוד 7 שנים אנחנו פשוט, אנחנו נהיה באינטראקציה עם הרבה יותר דברים וחפצים בחיים שלנו, והטשטוש בין הערוצים האלה יגדל בצורה מאוד מאוד משמעותית. למעשה כל דבר שנעשה יהיה אינטראקציה, כי תמיד יהיה איזשהו מערכת מסביב, שתסתכל ותראה ותקשיב ותקשר ותחבר. אז זו הזדמנות להגיד תודה לכל חברי הפאנל, לצחי ואורי והדס ונורית. הרבה הרבה גם תודה לזוהר, שכל שיחה איתה זה הצצה לעתיד. אז אם מילת סיכום אחת, אז הפאנל הזה נקרא אנחנו העתיד, התחלנו ב-2011, גמרנו ב-2025. אנחנו, ואנחנו זה אנשים, ולא כל כך משנה באיזה תפקיד הם כרגע, אם זה הורים או עובדים או צרכנים או נוסעים, אנחנו
אנשים, אנחנו העתיד, העתיד של העסקים שלכם, ואני חושב שעל חיבור פה שהיה, או המסר העיקרי פה שאני לקחתי מפה, שהקשר הזה עם האדם, עם הצרכים שלו, הוא מה שיביא לחיבור הזה ולערך הזה, שיעזור הדדית גם לאנשים וגם לעסקים. תודה רבה.